אני גדעון ספירו, עתיר חקירות משטרתיות והרשעות פליליות שיש עימן כבוד, שכולן בגין פעילותי נגד הכיבוש, הפרות זכויות אדם ומאבק נגד נשק אטומי, ביולוגי וכימי. בנם של גרטה ודוקטור שמואל ספירו ז"ל, שכרופא הראשי של עליית הנוער עסק בהצלת ילדים ששרדו את השואה, אביהם של הגר ואדם, בן זוג של מירי ואח לרב ג'ון גבריאל ספירו ז"ל, מדליק משואה אלטרנטיבית נגד מדינת הכיבוש והאפרטהייד שמתעללת בעם הפלסטיני בשטחים הכבושים קרוב ל-40 שנים, נגד צבא הכיבוש הישראלי, נגד הקפיטליזם הישראלי המשתולל שסוחט את דמנו וכספנו ורומס את כבודם של העובדים. ובה בעת אני מדליק משואה זו בעד סרבני הכיבוש, בעד פעילי זכויות האדם בישראל ובעולם, שהם אחינו האמיתיים, בעד סיום הכיבוש, בעד פתיחת מחפורות הטילים הגרעינים בגליל ובאזור בית שמש, כמו גם הכור בדימונה, לפיקוח בינלאומי כצעד ראשון לסגירתם, בעד פירוק נשקה הגרעיני של ישראל, בעד מזרח תיכון חופשי מנשק השמדה המוני, בעד עקירת המתנחלים מנוף חיינו, בעד המרת חוק השבות וחוק הגירה האוניברסלי, בעד החלפת ההמנון, בעד מדינת כל אזרחיה, בעד מדינה סוציאליסטית דמוקרטית שוחרת שלום, שוויון וכבוד האדם וחירותו, ובעד אסיר המצפון מרדכי ואנונו, חתן פרס הנובל האלטרנטיבי, ומועמד גם השנה לפרס נובל לשלום, שהקריב 18 שנים מחייו למען הרעיון הנשגב של עולם חופשי מנשק אטומי, לא נשבר על אף תנאי כליאתו האכזריים, ומחויב גם היום לאותה מטרה. תרשו לי לסיים בנימה אישית. 2015 היא שנת ה-80 לחיי, ואני מביט לאחור בסיפוק ובזעם. סיפוק על פעילותי רבת השנים, וזעם על שלא הצלחתי להביס את מולדת הכיבוש. אני מוסר את הלפיד לילדיי, לנכדותיי, לבת זוגי, בתקווה שאותו לקבלו. עוד רבה המלאכה להבסת הכיבוש. בעשרות שנות פעילותי פגשתי אנשים נפלאים, ערבים ויהודים, ובני לאומים מכל קצווי כדור הארץ. כולם חפצי שלום ושוויון. אנחנו כאן לא לבד.